שלום ניקו. שלום. שלום אלי שוב. ניקו, אתה גם שחקן, גם במאי, גם מנהל תיאטרון. וגם את התת התיאטרון. וגם את התת התיאטרון הכל. אפשר להגיד בן כמה אתה? מותר? 85 ב-22 לדצמבר בחודש הבא. אתה כמו הבן שלי 31 בדצמבר. כן. קצת יותר צעיר, בן 7. אבל בסדר. ניקו, וואו, יש לך, אתה יודע, אפשר לדבר שעות על העבר, אנחנו רוצים לדבר על מה שאתה עושה היום. אני מעדיף. ויש גם נקודה משותפת מסוימת עם אלי בסדרה מיתולוגית שאנחנו כל כך אהבנו ואוהבים. אבל בוא נדבר על ההצגה החדשה שלך. כן. שייקספיר מצונזר, זה מחזה של מתי וישניק, שכבר הצגתי שני מחזות שלו, זה דבר מאוד מעניין, ברוסיה של סטלין, מעלים ריצ'רד השלישי. אבל הבמאי מאיירהורן, שזה דמות אמיתית, רוצה להציג אותו בצורה חיובית. כלומר, רגיל. מוריד לו גיבנת, מוריד לו צניעה וכו' וכו'. וזה מעורר חשד, שזה דומה למנהיגים של המדינה. תשמע, זה מזכיר לי משהו, כאילו ראית קודם, דיברנו על הצנזורה בפייסבוק עכשיו. אבל פה זה צנזורה כזאת שמתחילה ככה, ובסוף האיש הזה הוצא להורג, באשמת ריגול, ורק שנתיים אחרי מותו של סטלין, נעשתה לו רהביליטציה. ואשתו שחקנית נרצחה, ויש לנו מיכו ארס, שחקן גם כן. זאת אומרת, הפחד הזה של הצנזורה שפתאום הופכת לאמיתית, זה לא רק משחק. וזה כאילו של פעם נורא, וזה כאילו עכשיו. ההצגה היא אמנם טרגיקומית, זאת אומרת, צוחקים הרבה לגבי זה. איך אנשים באמת מגיבים לזה? צוחקים? כן, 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 מבינים, כן. זה די קרוב. ההצגה הזאת ב-17 לנובמבר, בשעה 8:30, זה בעצם פסטיבל פרינג', מסגרת פסטיבל פרינג'. אתה מאוד אוהב את הסגנון הזה. כן, אני אוהב כל מה שיוצא מהמסגרת, ומאפשר לי גם כן להביע דברים שלא רגילים לעשות. קשת וענן, זה יציאה מהמסגרת? שהתחילו, הם לא חשבו, אבל כנראה שכן יצא. נראה קטע קצר מקשת וענן, שמי שרוצה שיזכר? קשת וענן, מהחינוכית, נכון? כולנו כאן עשר בקשת וענן, ננוע עם גלגל הזמן במים ובאש. תשעי וגם חשבן חשבן, אייר וגם סיוון סיוון, הם כמו סיפור ישן נושן שמתחדש. ולא חשוב לי אם רטו לי, אם סגרי לי או בעיר. אלי, זה עושה, תשמע, כשרואים את אלי, אז אתה יודע, נזכרים בכל כך הרבה דברים שעשית, בדיבובים של כל הדמויות, ואין סוף. אבל אני רוצה להתמקד איתך כזמן בורח לנו על פרנק סינטרה. כן. אתה מעלה עכשיו מופע... אני כבר 20 שנה עושה את המופע הזה, כן. אני אוהב אותו עוד מהתקופה של אמא שלי, אמא שלי הריצה אותו בילדותי, שמעתי את התקליטים, רקדתי בסלון, אמא שלי בחדרי ועברו, הוא יהיה רקדן, זה הסווינג הזה, אתה יודע. ועכשיו, במוצאי שבת הקרובה, אנחנו עושים את זה בתיאטרון חולון. אני עושה את זה בכל מיני קומבינציות, פעם עם ארבעה נגנים, פעם רק פסנתרן, פעם עם ביג בנד. זה כיף לשיר, תשמע, הוא מלך, הוא בעצם שר קאברים, אתה יודע שהוא כמעט לא היו לו שירים של עצמו, אבל כל השירים שהוא שר, הוא ניחס אותם לעצמו. זה בעצם לשיר את השירים היפים ביותר בתבל. אתה יודע, תחושה כאילו הוא עוד פה, כאילו הוא לא... כן, זה American Songbook. וזה בעצם תחילת הפופ, זה הבייסיק של הפופ. הוא פרץ דרך, ואני נורא נהנה לספר גם את הסיפורים עליו, על החיבורים שלו עם המאפיה, על בחורות, על אנשים בחייו, על הון שלטון. וזה מרתק תמיד. היום, במיוחד אחרי הבחירות, אתה יודע, היה לו סיפור עם קנדי, ואחר כך קנדי בגד בו, אז הוא עבר לרגן. זה סיפור על... זה בעצם מיסטר אמריקה. תשמע, רצינו באמת לדבר גם איתך וגם איתך על כל כך הרבה דברים שאתם עשיתם ועושים, ואתם על התיאטרון ועל במות כל כך הרבה שנים ומוכרים. אתה יודע, כל אחד פה לוקח, מסתכל עליכם ולוקח משהו מהילדות שלו ומעכשיו. אני בעיקר רוצה שתשיר, אלי, כי לשם כך, ולשמוע את השיר שאתה הולך לשיר, יעשה לכולנו פה צמרמורת, כי כל אחד גם בנו גדול. מה? תודה. אפשר מדהים. תודה חמוד. קשת וענן. קשת וענן. לא, פרנק סינטרה, I did it my way. כן, אתה יודע, סינטרה זה כובע, עניבה וסקס, ומאפיה. אז טוב, סקס ומאפיה לא יהיה פה, אבל כובע וחליפה יש לנו. אלי גורנשטיין, I did it my way. אה...
the end is here, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case of which I'm certain. I've lived a life that's full, I traveled each and every highway, but more, much more than this, I did it my way. Regrets, I had a few, but then again too few to mention. I did what I had to do, and saw it through without exemption. I plan each charted course, each careful step among the byways, but more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times I'm sure you knew, and I did all more than I could chew, but through it all when there was doubt, I did up and spit it out. I faced it all and I stood tall and did it my way. I've loved, I've laughed and cried, had my fill, my share of losing, but now as tears subside, I find it all so amusing to think I did all that. And if I may, not in a shy way, oh no, no, not me, I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blows and did it my way. Yes, I did it. אלי, סמררת את כולנו, תקשיב, בוא אני רוצה אתך, תהיה זמר. כן, אני אפשר, יש עתיד. הוא גם זמר, גם שחקן ענק, אבל תשמע, איזה קול מדהים, מדהים. ואני הסתכלתי על הפנים פה של האנשים, איזה כיף שבאתם. תודה, אני מצטער, זה קצת היה קצר. הם נרביץ לו לאומן, נרביץ לו לשחקן, שלא יעשה לנו בלגן. מצוין. ניקו ניטאי, אלי גרונשטיין, תודה רבה שבאתם. תמיר ליבוביץ'. תמיר ליבוביץ', תודה רבה.